שלום. עבר קצת יותר מדי זמן מאז התוכנית הקודמת של עצלנות אינטלקטואלית. אני הייתי קצת חולה ואחר כך קצת עסוק, אז בגללי בעצם לא יכולנו להעלות את התוכנית השנייה, אבל אנחנו עומדים לשדר את התוכנית השנייה של עצלנות אינטלקטואלית כאן בערוץ ביום רביעי ב8 בערב. אני מזמין אתכם לצפות בה. בתוכנית יהיו איתי דפנה שזף, שהייתה גם בתוכנית הקודמת, ואיילה סלע, שהיא סטודנטית לתואר שני בביולוגיה בטכניון, ובאופן כללי מאוד מעניינת וחכמה. איילה סלע תדבר על אסטרוביולוגיה, שזה החיפוש אחרי חיים בכוכבים אחרים, בכוכבי לכת אחרים. בנוסף אנחנו ננהל דיון מאוד, אני מקווה שיהיה מאוד מעניין, בנושא של אבולוציה. בפעם שעברה אני ניסיתי לתת איזשהו הסבר מבוא קצר על אבולוציה, חלק מהאנשים טענו שלא חידשתי שום דבר. אני מקווה שהפעם אנחנו נעניין יותר, נדבר על הנושא של תיאוריות אבולוציוניות, איך חושבים על אבולוציה, על תיאוריית הגן האנוכי, האם היא התחלפה או מתחלפת או עומדת להתחלף, ונדון בנושאים קצת כמו הטמעה גנטית, כמו ניאו-למרקיזם ותיאוריות נוספות שקשורות לאבולוציה, וגם באופן כללי ננסה לראות מתי מתחלפות תיאוריות במדע, מתי זה טוב, מה זה תיאוריה טובה, מה זה תיאוריה לא טובה במדע, בהקשר כמובן לעניין הזה של תיאוריות באבולוציה. אנחנו גם נדבר על הספר רובים חיידקים בפלדה של ג'רארד דיימונד, זה ספר שאני עכשיו קורא אותו פעם נוספת. אני מאוד אוהב את הספר הזה, אז זה קצת ספוילר לגבי סוג הביקורת שאני עומד לתת עליו, אבל אנחנו נדבר על הספר הזה והנושאים שלו, שזה בעיקר איך התפתחו חברות האדם ולמה חלק הצליחו יותר מאחרות, ואני מניח שכל אחד יאמר את דעתו. אז כאמור נהיה אני ודפנה ואיילה, ואולי עוד איזה מישהו או שניים נוספים. אנחנו תמיד רוצים למצוא איזה מישהו מעניין, ואנחנו נדבר על הנושאים האלה. אני מקווה שתהיו איתנו בשידור החי, או לפחות תראו אותנו יותר מאוחר ביוטיוב. אז נתראה ביום רביעי ב8, אני מקווה שיהיה מעניין. אני מקווה שתסלחו לי שהפרומו הזה הוא לא רק לא ערוך, אלא גם אני נראה קצת כמו גבייה כשאני משדר אותו, אבל תסתכלו עליי מספיק, אתם תתרגלו לזה, ואז אני לא אצטרך אולי להתנצל בקשר לזה. זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד. אז הנה פרומו בטייק אחד, שסוף סוף הצלחתי להקליט את כולו, ואנחנו נתראה כאמור ביום רביעי ב8, עצלנות אינטלקטואלית, תוכנית הוובקאסט שמוגשת לכם על ידי אינטלקטואלים עצלנים אמיתיים. נתראה אז.